אז מה קורה חברים? כאן הייתם בעוד סרטון. היום אנחנו בסרטון איזה והיידה, אנחנו הולכים להתחיל. כולם לבוא, אוקיי. עכשיו אני אלך לספור. לכו להתחבות. להתחבות. רגע, אחד נדמם את זה. האחרון שנשאר. אוקיי, כולם ישלוח לי. כל מי שמשחק לשלוח טיקטוק. לכו להתחבות. לכו להתחבות. אוקיי, אני בינתיים זה לספור להם בינתיים שהם יתחילו להתחבות. אוקיי, נחכה פה כמה דקות. אוקיי. יש לה 2 דקות. יש לך 2 דקות. יש לך 2 דקות. למה אני משאירה? 2 דקות. 2 דקות. אוקיי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 17, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. אוקיי, אני תכף אתחיל. תעשה ריצה. סבבה. אני עושה קבוצה. מחבואים. בינתיים עד שאני כותב את הקבוצה, אני אשמח אם תעשו לייק וסאב, כי זה מאוד עוזר לי. אוקיי, זה נראה לי כולם, אם אני לא טועה. כן, הנה. תכף. 3, 2, 1. התחלתי, תגיד אם מישהו מוצא. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל. יאללה, אני מתחילה ללכת לחפש אותם. בוא נחפש. אוקיי.
אוקיי, קודם כל נתחיל מפה. אוקיי, אני חושב שהם לא כל כך יודעים איפה להתחבות, אז יש לי מקום בינתיים להתחיל, שזה פה. לא, אין פה אף אחד. בואו נחפש. מה הם כותבים? הנה הוא פה לא אוקיי, לצפור. אני הולך לחפש אותם פה. אוקיי. איפה הם? יש הרגשה שהם יכולים, אבל הבעיה שהם יכולים להיות בתוך משחק. שזאת הבעיה. אוקיי. לא. אם אתם בתוך משחק אסור. אם אתם בתוך משחק אסור. אוקיי, אני אגדיל את המסך. שיותר כאילו נוח לחפש. אוקיי, סרקתי את... אוקיי, בומבו. הייתי בטוח שמצאתי. אגסי, רגע. אוקיי, לא, אין פה אף אחד. בים אין. אז נחפש במקום אחר. וואי, איפה הם יכולים להיות? אני אלך לבדוק בתוך מקפה. מותר להתרבות בים. אפשר. אין אף אחד. אין אף אחד בים. אין אף אחד בים. יש לי הרגשה שיש פה מישהו פה. אוקיי, וואי. אין פה אף אחד. אני תכף אעשה להם אתגרים, כאילו, לשאול אותם שאלות. יש להם מחקרים טובים. אתם טובים. מה זה? איפה הם? משימה. אם עברתי ליד מישהו, האם עברתי ליד מישהו? כן. כן. עברתי לידם. וואו. איפה הייתי? עברתי לידם ולא ראיתי אותם. אני יודע איפה הם, אני יכול להיות בתוך הקיר. מהסרטון שעשיתי. וואי, איזה נכלוליים. אני יודע מה. אתם בתוך הקיר. במקפה. אתה יודע מה? קיר במקפה. אני חושב שיש שם מישהו. רגע, אני אשב שנייה. לא, אין שם אף אחד.
ברה. הם מקלידים. ברה. אני לא, אולי. אקסל. אם יש מישהו שיצא. אם יש מישהו שיצא. אולי כן, אולי לא. אין מצב שהם בתוך הקיר. אתה שם? לא, בחיים, איפה? איפה הם? יואו. הם יכולים כאילו להיות כאילו אנשים אחרים. איפה הם? יופי. איפה הם? איתן. איפה הם? אוקיי. איפה אתה? בעיר. רגע. לא בדקתי את המקום פה. שלום. איפה הם? רגע. אקסל. נראה לי שמצאתי את אקסל. אני יודע. יש מישהו בשם טריקס. יש מישהו טריקס. הוא עוקב אחריי. זה מישהו ממכם? בייגל. אני עוד אמצא אותם. אני יכול להיות הם מתחבאים בתוך זה. אני בולבל, איפה אתם? אוקיי. אין מצב, בדקתי בכל העיר. הם בתוך שיחים, די. שירה. אוף. מצאתי. לא נורא. אולי בסרטון הבא. אולי בסרטון כאלה. תעזרי לי לחפש. שירה עוזרת לי לחפש. לחיפוש. הם בתוך שיחים, די. אסור. אוקיי. הם פחדנים, הם בתוך שיחים. בוא לפה. טינקל. הטינקל הזה משגע אותי. לא, פה אין אף אחד בתוך שיח. עמית?
היי, מי נשאר? מצאתי עוד. מצאתי עוד. עמית. לא נורא. שלוש. לא נורא. אני יודע, הם בתוך שיחים. הם משהו בתוך שיחים, אני אומר לכם. הם בתוך שיחים. אוקיי, מצאתי 2. יש לי את המבוא הכי טוב במשחק. אוי. אוקיי. אדגר. אם יש מישהו בקלב, האם יש מישהו בקלב? תמצא אותי בחיים, מאמי. האם יש מישהו בקלב? ששת. הם לא עונים. אני אומר לכם, הם בתוך שיחים. או שהם בתוך בובות, או שהם בתוך אנשים רגילים, או שהם פשוט או שהם בתוך שיחים איפשהו. מה? או יש בקלב? יש מישהו בקלב? יש מישהו בקלב? יש מישהו במי קפה? שומעים? מאמי, יש מישהו בקפה? עושים פה. אדגר. שכל אחד ייתן לי רמז. שכל אחד ייתן לי רמז. לא. רמז קטן. כן, רמז קטן. אני חושב שמשעה שהלכתי, הם צללו לפה. הם בתוך שיחים. אני יודע. שירה. הם בתוך שיחים. אוקיי, אני. באזור שיחים שיחים ליד. יכול להיות אני לא יודע. באזור שיחים. מה זה אומר? איפה אתם? או באזור שיחים ליד. הם בתוך שיחים, אני אומר לכם.
רגע, פעם אחת ראיתי טריק שהם מתיזים ואז נתקעים. אוקיי, בוא נחף. נראה לי שאני יודע. אני אמורה לעזור לחפש. כן. זו שיחים לעד. נראה שבשעת מילקשייק. אתם בשרת מילקשייק, נכון? אתם בשרת מילקשייק, נכון? איפה הם? איפה אתם? איפה אתם? איפה אתה? אני בקלב. אני בקלב. יואו, זה חכמה. איתי. אוקיי. משלושתכם אחד אומר מה המיקום שלו, לא איפה שהוא מתחבא. לא איפה שהוא מתחבא. לא איפה שהוא מתחבא. איפה הם? איפה הם? אוקיי. מצאתי 2, איפה עוד? מצאתי. איפה הם? די, לא, אין סיכוי. לא נראה לי שאני אצא בזה בזול. לקחתי בינתיים ההחלפות. בשביל שאני יכול להביא להם. סמי. הם בתוך שיחים. אני לא יודע שהם בתוך שיחים, אבל אני כן יודע שהם פה איפשהו. אני אומר לכם, הם בתוך שיחים. אני הולך עוד פעם לעיר. או שהם בתוך זה כאלה, בובות כאלה. נו, תן לי להיכנס. אני עושה צ'יטים. יו, אם היה לי מנוע הייתי יכול להשתגר אליהם. מגניב. אוקיי. אוקיי. יכולו לחזור לפה. לא, הם לא פה. איפה אתה? איפה אתם? מצאתם מישהו? לא.
מצאתי! אקסל, אקסל. מצאתי. מי ניצח? אקסל. מצאתי אותך. אקסל, מצאתי אותך. נוראי. כי אתה לא אכפת לי מי נשאר? מי נשאר? אני נשארתי. גם נאורה. מצאתי אותך. אוקיי. לא, ואז אני אלך על מישהו. לא. אני לא אלך. אוקיי. אני שוקל לוותר ולהביא לשניהם איזה פרס. איי. איפה עוד הם יכולים להיות? אבוד. עברתי לידך. אבוד, עברתי לידך. עברתי לידך. אבוד. מקליט. כן, אבל לא עכשיו. אני נראה לי שאני יודע איפה הוא. אני עומד פה. עברתי לידך. עכשיו. מתגעגע. די, לא ראיתי ולא ראיתי. הוא לא רע. זה כאילו מקום שלא הייתי בו. איפה לא הייתי? אבוד. עברתי לידך. אם הוא לא מגלה. אקסל.
אקסל. אני נראה לי שאבוד פה. אני נראה לי שאבוד פה. מעניין איפה הם. אוקיי. מצאתי את אקסל. מצאתי אותם. אבל איפה כל השאר? קסמים. אם אתם לא איפשהו בעיר הקסמים, אני לא יודעת איפה אתם. הם כאילו לא בתוך מקפה, אני יודע, הם לא כאלה סתומים להתחבות בתוך מקפה. אוקיי, הם לא כאלה סתומים להתחבות בתוך מקפה, נכון? אוקיי. לא, הם לא בתוך הקיר. אוקיי, הם לא פה. מקפה הם לא. איפה הם? איפה הם? די. אני מוותר. נכון. מצאתם מישהו? לא. יש מישהו בים? עכשיו באמת. מי עוד נשאר? אתה ונעוריי. עוד מישהו. אוקיי, טוב, אני לא מצליח, אני מוותר. אני מביא להם קשירה וזה. עמית, אני מוותר. ניצח. ניצחתם אבוד ונעוריי, אני מוותר. אוקיי, הם ניצחו, אני פשוט לא מצליח. אני מביא למישהו קשירה או נעליים. אני מביא למי...
כן, זהו, הוא זכה. איפה נאוריי? אוקיי. ניצחתם אתה ואבוד. אתה תקבל קשירה מחר. אבוד בוא להחלפות. אבוד בוא להחלפות. אוקיי, הוא הולך להחלפות. לצערי הרב. אני גם אשאל אותו איפה הוא התחבא. ואני אוריד את שני הדברים האלה. לצערי הרב. אוקיי. אני ויתרתי, מה? אני לא מצליח למצוא אותם. אתה בא? אבוד. אתה לא שם. הם היו איך? סמק. הם היו כל הזמן בתות בננה. שיט, איך לא... זה למה. טוב, אני עדיין אביא להם את הפרס. כי מה, היה אפשר. איפה אבוד? אני פה. אתה לא. אז כן, הם היו במיקשייק. הנה, בואי. זוכה. זכית. כל הכבוד. כוכב. אוקיי. היא קיבלה את הנעליים. רגע. איפה התחבאת? איפה התחבאת? איפה מתחבא? איפה מתחבא? איפה באמת התחבא? יואו. ידעתי. בואו נראה איפה שיש קטלוג. לא חיפשתי שם. כל הכבוד. אוקיי, הנה היא קיבלה את לצערי הרב. טוב, זה הסרטון היום. מחר אני אביא לנאוריי את הקשירה. יאללה ביי.